איתנו נמצא עורך דינו אסף טל שמייצג את המנהל אודי קליין. ערב טוב לך, עורך דין טל. ערב טוב, איילה. מה שלומך? מצוין, תודה, מה שלומכם? אנחנו בסדר, אנחנו תוהים מה שלום הלקוח שלך. בסך הכל מבוחר רבתי בכל המדינה, מה שנקרא המנהל, האיש החינוך, שזכה גם בפרסים, מוכר עכשיו כחשוד בהטרדות מיניות של קטינים. בואי נדייק קודם כל את הדברים, הוא לא חשוד בהטרדות מיניות של קטינים. זכויותיו הרבות בביצוע מעשים מגונים. סליחה, אני מצטטת את הודעת המשטרה, אני מתנצלת. בביצוע מעשים מגונים בקטינים. הטרדה מינית ומעשים מגונים דברים שונים, כן, אבל בהחלט. לי חשוב לציין קודם כל שהזכויות הרבות בתחום החינוך לא נלקחו ממנו. הלקוח שלי התייצב היום לדרישת המשטרה, בשעות הצהריים, הגיע, מסר גרסה מלאה, הסביר שלא נפל רבב ואין שום מעשה פלילי במעשים המיוחסים לו. כפי שציין הכתב שלכם, הלקוח שלי זומן לחקירה על בסיס הפרסומים ברשתות, בערוצי התקשורת, כך שלמעשה גם תלונה שממנה יכולים ללמוד משהו לא הוגשה. אז מה הוא טען במשטרה בעצם? מה הייתה הגרסה שלו? הוא טען את כל מה שהוא לאורך כל הדרך טוען. הכל היה בהסכמה, לא מדובר בתלמיד שלו, לא היה ביניהם יחסי מרות, ולמעשה כל הקשר היה בהסכמה מלאה לפרק זמן קצר. איך הוא הכיר אותו? הם הכירו על רקע עם גורם שלישי, שמפאת צנעת הפרט לא אפרט, והתפתח ביניהם הקשר, והם אכן נפגשו, היה ביניהם קשר מסוים, אינטימי. שהסתיים, קשר אינטימי, מסוים, שבא על סיומו מהזווית של הלקוח שלי. הלקוח שלי החליט שהוא רוצה לסיים את היחסים האלה ולהתקדם קדימה. הוא למד בתיכון אחר, הבחור הזה בן ה-17? הוא למד בתיכון אחר, הוא מעולם לא היה תחת ניהולו של הלקוח שלי. תגיד לי, תכף אני אשאל אותך. בבקשה. אתה עורך דין פלילי, אני לא אשאל אותך לגבי... אני בכל זאת אשאל אותך לגבי הערכיות או המהלך. אבל אני רוצה קודם לשאול אותך לגבי אותו נער בן 16. מה הוא מסביר לגביו? קודם כל חשוב לציין שהלקוח שלי כמעט לא נשאל על ילד בן 16. התרכזו אך ורק בסוגיית אותם יחסים בהסכמה, כאשר המשטרה חתרה לאורך כל הדרך לדעת אם התקיימו יחסי מרות כן או לא. אגב, גם הנער בן 16, כפי שאתם טוענים, הוא בגיל של הסכמה, זאת אומרת, ככל והתקיימו, ואני לא מאשר כרגע, אבל ככל והתקיימו יחסים בינו לבין נער בן 16, זה עדיין היה בהסכמה, וגם לא היו יחסי מרות. אבל 16 זה גיל הסכמה? 16 זה לא קטין? כן, על פי המחוקק. לא אני קבעתי ולא את קבעת. אוקיי, עד איזה גיל זה קטין? מאיזה גיל אתה כבר לא קטין? בעיקרון הקטינות שלך מסתיימת בגיל 18, אבל ההסכמה שלך לגבי יחסי מין מתחילה מגיל 16. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך, אני מניחה ששוחחת עם הלקוח שלך גם לגבי המורה אוקון, שהושמעו בזמן אמת טענות כלפי המנהל, שהוא מטשטש ומטייח את הסיפור של אוקון שהוקע והוכרז כאנס בבית משפט, של ילדה בת 13, אוזניים תצלנה. אתמול ראיינתי את אחת האימהות שהביתה למדה בבית הספר, והיא תפסה מה שנקרא על חם את אוקון עם התלמידות, באיזו התכתבות שעוררה את חשדה, פנתה למנהל והוא נפנף אותה, חיפף אותה. בוא נשמע את הדברים שאמרה לנו אתמול. כל הזמן הוא גונן על המחנך הזה, אפילו לא, הוא לא ראוי להיקרא מחנך, כן? על המורה, ובפעם האחרונה שכבר הבנתי שכבר אין לי, מאוד קשה לי להילחם בזה, שכשאני התעקשתי שהוא יפטר אותו, אז הוא אמר לי, אני לא יכול לפטר אותו, הידיים שלי כבולות, בבין השורות אולי עדיף בעצם שאתם תעברו בית ספר. אכן היא עברה בית הספר, שלי טפיירו שידרה כאן אתמול, שאחת התלמידות טענה בזמן אמת, שהמורה טוען שהוא מחזיק חומר נגד הלקוח שלך, ולכן הוא לא מפטר אותו, לכן הוא לא יפטר אותו. ראשית אני שמעתי את האמא של אותה נערה, וכמובן ליבי אליה, אבל אין קשר בין הלקוח שלי לבין הנערה, או למעשים המיוחסים לאותה... אבל למה הוא גונן עליו? יש קונצנזוס בבית הספר שהוא גונן עליו. אז אני
שמעתי את מה שהאמא אומרת, וההפך אני שמעתי. דווקא הלקוח שלי אומר, לדבריה של האמא, שהידיים שלו כבולות. זאת אומרת, האש או החיצים צריכים להיות מופנים כלפי משרד החינוך. אין כל ראייה שסותרת שהלקוח שלי אולי לא פנה למשרד החינוך, ומשרד החינוך הוא זה שהתמהמה. לפעמים אנחנו צריכים להבין שמנהלי בית הספר ידיהם כבולות. הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, זה לא מערב פרוע. זה לא כל דבר במישור הפלילי. אני רוצה, ולקחת אותך מכאן לסיום השיחה, הוא אומר שהוא מתכוון לחזור, השאלה אם ההורים מוכנים שהוא יחזור. אנחנו לא מדברים רק על הדקדוק הפלילי, בכל זאת זה מנהל בית הספר, דמות מוערכת, זה נער בן 17, איך שלא תסתכל על זה, כן גילה הסכמה, לא גילה הסכמה, מתיכון אחר, יש הרבה הורים שזה יכול לעשות להם צרבת קשה מאוד, שיגידו אנחנו לא מוכנים. תראי, אני יכול אולי להבין את ליבם של ההורים, יחד עם זאת זה פררוגטיבה של משרד החינוך ושל הלקוח שלי. כל עוד הלקוח שלי לא קיבל זימון לשימוע, לא זומן לשיחת עברה או הוצאה לחופשה כפויה, אין כל קושי, גם חוקי, שהוא יתייצב להמשך שנת הלימודים כסדרה. אתה עושה את עבודתך ומגן עליו, אנחנו מבינים את זה, יש הרבה סימני שאלה כבדים מהסיפור הזה, אני מאוד מודה לך. אני פחות חושב, אבל שיהיה ערב טוב ומועדים לשמחה. חג שמח, מועדים לשמחה. תודה, עורך הדין אסף טל.